יש סודות של אנשים מהודו בישראל, יש סודות שאני רוצה לגלות. במשך 4 שנים אספנו סיפורים. אנחנו אוהבים להסתיר, בגלל שאנחנו הודיות קודם כל, ונשים שאוהבים ללכת עם המשפחה, הכל צריך להיות מסורתי. בהודו החברה מאוד סגורה. כל דבר יש על זה טאבו. ואנחנו עזרנו אומץ וכתבנו את הסיפורים, מה קורה גם בהודו ומה מאחורי הקלעים וגם בארץ. אל השדות על דיכוי שנמשך דורות, על אלימות חברתית, על מחאה מדהימה שאיש לא דיבר עליה, מבושה. שדות של מאבקי הישרדות, השתקה וגזענות עדתית ודתית קשה. אני שמה הייתי יהודיה, ופה אני הודית. נאלצנו לספוג את ריסוס אבגת הדידיתי שחדרה לתוך גאוותנו ופצעה אותה. ממש גזענות הייתה בגיל 4. והיו קוראים לי כושית, וכושית צמבה, וכושית במבה. רוצה לקום בבוקר לבנה כושית גיה. היום קבוצת נשים אמיצות מוציאה את הסיפורים האלה לאור, והן צריכות את העזרה שלכם. התחלתי לכתוב, אמרתי אני אכתוב על ההודים. כי אף אחד לא כותב עלינו. ואני גם חושבת כעוד דור. הם ישכחו לגמרי. The women here who have written this book, the struggles of everyday living that women face all over the world. אילנה ישבה עם נשים שחלקן יושבות פה בקהל. הספר מביא את הסיפורים כפי שהנשים סיפרו אותן. ואני חושבת שאני אחד מהם. אתם חייבים שהספר הזה יהיה בספרייה שלכם. עכשיו אנחנו מוציאות ספרים באנגלית ובעברית, ואנחנו מאוד נשמח שתקנו את הספרים מראש כדי לעזור לנו להפיק אותם. יחנו שלל צ'ופרים ואתם מוזמנים לרכוש אותם כדי לסייע לנו להפיק את הספר אמא הודו, אבא ישראל, כאן.